מפרברי ישמעאליה לפרברי סואץ. כך אפשר לכנות את יום הסיורים שערכתי לאורך הגדה המערבית של התעלה. יום סיורים זה נועד לאורכי העיתונות, השידור והטלוויזיה, כלל מפגש בוקר עם נציג הרמטכ"ל בחזית הדרום, רב אלוף חיים בר-לב, שנתן סקירה על מהלך הקרבות בסיני ובמצרים. אחר כך הוסעו העיתונאים אל הגשר, שם תיאר אחד ממפקדי הכוחות את קרבות הפריצה, הדרך בה הותקנו דרכי הגישור והקרב באורפו של האויב. מעל הסוללה המצרית בגדה המערבית יכולנו לצפות אל תוך סיני, אל האזור בו התחולל קרב ההפקעה המר, ומאות כלי רכב ושריון פגוע בזורים בשטח, עדות למה שהתחולל פה, ביניהם גם רכב שלנו. מאוחר יותר נסענו דרומה לאורך אגם המר. בדרך יכולנו לראות את ציוד הגישור המצרי, שריון מצרי, רכב אמפיבי וטילים הנאספים על ידי אנשינו. תוך הסברו של אחד המפקדים יכולנו לראות מטוסינו חולפים בשטח כאשר טילי קרקע אוויר מצריים מתרוממים לעברם. אנו באים דרומה לפרברי סואץ, כוחותינו מקיפים את העיר כמו בטבעת, מגלים את הכובעים הכחולים והדגלים הכחולים של אנשי האום על כביש סואץ קהיר. מכוניות שיירת ההספקה המצרית נבדקות על ידי אנשינו בדרכן לכוח המצרי המחותר. בסואץ מחזיקים אנו במפעלי הנפט ששותקו במפעלים הפטרוכימיים. איש הכוח שם מספר לנו על מגעיו עם המצרים. בדרך שלו המגעים הם אישיים יותר, אנושיים יותר. מאפשרים למספר מצרים לבוא להאכיל פרות שנותרו בשטחנו. לאחרים הבוחרים בכך מאפשרים לעבור לאזור קהיר. כפי שאמר מי שאמר, הפסקת אש בלי ערבון מוגבל. כנמו סטינגר, אגדה המערבית.